וברקע ביטול טיסת שר הביטחון גלנט לארצות הברית, ראש הממשלה והנשיא ביידן צפויים לשוחח לקראת תקיפה אופציונלית באיראן. תמיר מורג, איפה הדברים עומדים כרגע? האם יש כעס בממשל האמריקאי על ביטול נסיעת גלנט? לא כלפי חוץ, אבל אפשר להעריך שכן. כלפי חוץ ההתבטאויות מאוד ממתנות את האירוע. דובר מחלקת המדינה, מתיו מילר, אומר שמדובר בהחלטה פנים ישראלית, איזה שרים יבואו או לא יבואו לוושינגטון ומתי, אבל בוודאי שמאחורי הקלעים יש מתיחות בין ירושלים לוושינגטון, לא רק בגלל הנושא הספציפי של ביקור גלנט שנדחה או בוטל, אלא בגלל שהאמריקנים חוששים מאוד שישראל לא מתאמת איתם את המתקפה, והולכת לתקוף אתרים כמו תשתיות נפט או מתקני הגרעין של איראן, דבר שהם הבהירו גם באופן פומבי שהם מתנגדים לו. זאת אחת המטרות של השיחה של נתניהו עם ביידן שצפויה להיערך הערב, אולי אפילו ממש בקרוב. ראש הממשלה לא בהכרח ייתן לנשיא ארצות הברית את כל הפרטים לגבי המתקפה, אבל ינסה לסגור איתו את הפערים, ואולי גם להביא לאיזשהו תאום עם האמריקנים. אנחנו לא נראה, בסבירות מאוד גבוהה, מטוסים אמריקנים תוקפים לצד מטוסי חיל האוויר, זה כנראה לא יקרה, אבל יש לא מעט דרכים אחרות שבהם האמריקנים יכולים לעזור, עם מודיעין, כמובן עם מירוטים, במכת הנגד של איראן, אם תהיה כזו, ולכן השיחה הזו בין נתניהו לביידן היא חשובה. כן, ובעוד אנחנו מדברים, נמשכות האזעקות בצפון, באזור הגושרים, שדה נחמיה ואמיר. בוא נדבר, תמיר, גם על ההבהרה שמוציא גלנט על ביטול הנסיעה שלו. עושה רושם שאין דם רע בינו לבין ראש הממשלה. בדיוק, הייתי אומר שזה אכן עושה רושם, אבל זה לא אומר שזה המצב האמיתי. כן. כן, גלנט מוציא הודעה שגם היא שואפת להוריד את גובה הלהבות. אני לא זוכר את הניסוח של המילה במילה, אבל בגדול הוא אומר, זאת סמכות של ראש הממשלה להחליט מי נוסע, איזה שר נוסע ומתי. מאחורי הקלעים המצב בין השניים הרבה יותר מתוח. גלנט גם לא אוהב את העובדה שגדעון סער הצטרף לממשלה ומהווה מעין חרב שמרחפת כל הזמן מעל הראש שלו, שר ביטחון מחליף בפוטנציה שנמצא ליד שולחן הקבינט. ובוודאי שהסאגה הזאת של הנסיעה שנדחתה ברגע האחרון לא הוסיף על היחסים בין נתניהו לבין גלנט. עד כמה שאני מעריך, אני לא יכול לומר את זה בביטחון, גם נתניהו לא ירד מהרעיון של להחליף את שר הביטחון בהמשך הדרך, אולי כאשר תהיה איזושהי רגיעה בלחימה. כן, זה גם יהיה קל יותר, כי עכשיו גדעון סער בתוך הממשלה. מה אנחנו יודעים לספר על הידיעות שמתפרסמות היום לפיהן טראמפ שוחח עם נתניהו? כן, הנשיא טראמפ וראש הממשלה נתניהו שוחחו כמה פעמים. אגב, עוד לפני הפגישה שלהם בנסיעה של נתניהו לנאום בפני הקונגרס לפני כחודשיים בערך, עוד לפני זה היו ביניהם שיחות בתיווך של בכירים במפלגה הרפובליקנית, לינדזי גראם, מייק פומפאו ואחרים. השיחה הזאת מגיעה מיוזמתו של טראמפ, שוב בתיווך של לינדזי גראם, שגם נמצא עכשיו בארץ, אבל השיחה התנהלה לפני כשבוע, לפני שגראם היה כאן. אם אני לא טועה, הוא גם היה על הקו ביחד עם טראמפ, ובעצם טראמפ התקשר לנתניהו כדי להחמיא לו על המהלומות המדהימות שישראל הצליחה להנחית על חיזבאללה. צריך להזכיר שהיה דם רע בין טראמפ לבין נתניהו, לאחר הבחירות הקודמות שבהן טראמפ הפסיד ונתניהו התמהמה והתמהמה, אבל בסוף לא הייתה לו ברירה והוא התקשר לביידן לברך אותו. טראמפ ראה בזה עלבון אישי ובמשך תקופה ארוכה סירב לדבר איתו. הדבר הזה נפתר ומאחורינו כבר כמה חודשים טובים, אם לא יותר מכך, בעזרת לא מעט בכירים מהמפלגה הרפובליקנית שתיווכו בין שני המנהיגים האלה. אוקיי. תמיר, תודה.